אז את רוצה עכשיו ללכת לשירותים? עוד לא, רגע. מחר? מחר, כן. מחר, אוקיי, אז מחר תנסי לעשות? אומרת אני גדולה, כה אימא, טוב? את רק שתדעי לך שאת פשוט גדולה. תעשה עוד. מה? אתה מצלם סטילס או וידאו? וידאו. יופי. רגע, אבל יצא לך קקי? יצא לך קבב? יצא לי פיתה. אני יכולה להציץ בטיטול? לא. אני יכולה להסתכל? לא. לא, אוקיי. ותגידי, אבא לא יעשה לך קקי? אני עשיתי כבר. גם אני עשיתי מקודם. לא. את רוצה להתאמץ בשירותים? איתך? רוצה? שאת תעשי קקי? אני אעשה קקי בבוקר. אוקיי. אבל את רוצה שעכשיו נתאמץ כדי שיצא לך קקי? 3, 4... לא, יצא לי. יצא לך הכל? כן. אז את רוצה שאני אנקה לך את הטוסיק ואני אחזיר לך את התחתונים ואת המכנסיים? עוד לא. אוקיי. למה את מחכה? תעשי ככה. את מתאמצת עוד? כן. אני יכולה עוד. מה? אני יכולה. מה פתאום? מה פתאום? חס צ'וקי, וחלילה. למה את מדברת אלי, ככה? חס וחלילה, טפו טפו טפו. תגידי, חס וחלילה, טפו טפו טפו. מה את עושה? חס וחלילה. טפו, טפו, טפו. מה, את בוכה? לא, אני לא בוכה, אני מתאמצת. את יודעת שאת ילדה מיוחדת? אני לא בוכה. נכון, מה יש לך לבכות? איזו סיבה יש לך לבכות? אני מתאמצת. כדי שיצא לך עוד קקי? תוציאי את כל הקקי, תנקי את כל הביטים. תגידי. אני מתנגבת. לא, אבל תבקשי ממני מקליט. אני רוצה מקליט אימא. בוודאי, לא מנגבים בשרוול. Like your grandpa. בבקשה. את מנקה אבל טוב? אוי. איך את מאוד פשוט? תורה? וואו. יצא לך, כן. תגידי, את רוצה ששבוע הבא נלך למעייני, או שהיא תבוא לפה? אני חברה שלה, היא תבוא לפה לבית שלי. את מעדיפה שהיא תבוא לפה, או שאנחנו נלך אליה? אליה. את מעדיפה ללכת אליה? כן. אבל את מבטיחה לי שתאכלי שם ארוחת ערב, כי את פעמיים כבר לא אכלת ארוחת ערב שם כמו שצריך. למה? אני לא יודעת, אולי לא... מעיין אכלה הכל. בדיוק, מעיין אכלה הכל ואת לא אכלת כלום. למה? כי אכלתי כריך, תמרים. אז כבר לא היית רעבה לערב? כן. אמרתי לאמא של מעיין שאני לא רעבה. נראה לי שאת כבר מתחילה להיות עייפה, נכון? מאיה, אמרה לי שאני לא עייפה. מי זאת מאיה? מאיה? אלי, מי זו מאיה? אמא של מעייני. נכון, היא חמודה? היא חברה שלי, נכון? מי? מעיין. ברור. היא תבוא לפה. אז את רוצה שהיא תבוא לפה או שאנחנו נבוא אליה? פה. אוקיי, אז היא תבוא... לא, לבית שלה. את מעדיפה לבוא אליה? כן. אוקיי. צ'וקי. לא רוצה לבוא לבת שלי. צ'וקי, מה את מספרת? אני החברה של מעייני ואני רוצה לבוא לבית שלה. בסדר. אז אני אדבר עם מאיה, כן. ואנחנו נקבע איתה. בסדר? את מניחה שיש לי פיצה בטיטול? פיתה בטיטול. פיצה או פיתה? מה יש לך? מה הכנת היום בטיטול? פיצה. פיצה! את רוצה לטעום? אוי, צ'וקי. איך, קקי זה קקי. איך? אני לא רוצה לטעום את הקקי. מה פתאום? טוב, טוקי, לא נוגעים בקקי. זורקים אותו לפח או לשירותים. איפה? את יודעת שעוד מעט דודה זרינה טסה חזרה הביתה? היא עוזבת הביתה? למה היא חולה?
לא, חס וחלילה, אבל היא גרה מאוד מאוד רחוק, היא לא גרה פה. היא גרה מאוד מאוד רחוק. למה מאוד רחוק? כי היא ויוסי עובד שם בעבודה באוסטרליה, הם גרים באוסטרליה. תגידי אוסטרליה. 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 יפה, אוסטרליה. אוסטרליה. אז דודה זרינה גרה באוסטרליה, שזה לא בארץ, נכון? אנחנו גרים בארץ ישראל, נכון? יש דגל ישראל? צ'וקי, תסתכלי עליי. יש דגים איזה דגל? של הטיול. דגל? היום שראינו? כן, הדגים הקטנים? כן. מה הם עשו? הם עשו פדיקור. מה, שראינו את האנשים עם הרגליים בתוך המים עם הדגים? זה פדיקור. הדגים הקטנים ככה אוכלים את המכלוך מהרגליים. הם עושים פדיקור. למה? כי זה מה שהם עושים. יש שם אנשים, את זוכרת ששמו את הרגליים בתוך מים עם דגים קטנים, ואז הדגים... לא גדולים. לא, קטנים. ואז הדגים מנקים את הרגליים מהלכלוך. גם אני רוצה. זה נקרא פדיקור. את רוצה פדיקור דגים? אוקיי, אנחנו יכולים אולי לדאוג לזה. את רוצה גם? ברור. תגידי, אני חושבת שאת קצת עייפה, כי את מתחילה ככה למצמץ ולשפשף. אז שתסיימי את הקקי והפיפי, אני אנקה לך את הטוסיק המתוק שלך, ואז... יש לך עיניים כחולות. נכון, ואיזה עיניים יש לך? אדומות. יש לך עיניים אדומות? לא, יש לך עיניים חור. מות. נכון, ומהמה? גם לאבא יש עיניים כחולות. יש לא, לאבא יש חומות. עיניים חומות. כמו לאמא של יש אלי. עיניים כחולות. אותו דבר. נכון. אין לך כזה. נכון. יש לך עיניים כחולות. נכון. את אוהבת את העיניים שלך? כן. יש לאבא עיניים כחולות. חומות. חומות, גם לי יש לי. לרותם יש עיניים חומות, כן. גם גם לבן יש עיניים חומות, את יודעת? תותי. כן. כן. צ'וקי, תשאירי לנו שיר ליום אבל המשפחה. אני לא טוב. זוכרת את הזה של הירדנה. אני לא אז לא זוכרת. תשיר של ירדנה, תשאיר לנו שיר ליום המשפחה. אני יודעת. אני יודעת מה נעשה. נו. מה? אני יודעת שניקח פאזל חדש. אני יודעת מה נעשה. את תסיימי לעשות קקי, אני אנקה לך את הטוסיק טוב. אני יודעת מה. אני יודעת, יש לי רעיון. מה? בוא ניקח פאזל חדש ונלך לטיול. טיול בלילה? תראי מה. נראה לי שתעשי טיול למיטה. יש חושך, תותי, כבר מאוחר, את יודעת? יש חוסך אבא. בחוץ. לילה טוב. לילה טוב. לא תצטט לי. יש לך עיניים כחולות? ביי צ'וק. ביי אמא. ביי.